תן. חבר'ה, שלום וברוכים הבאים לסדרת הסרטונים. אני בני מטיסן הקריות, הבית של טראקסס בישראל. היום אני אדבר איתכם על הפורד פיאסטה החדשה של טראקסס, 4x4. תהנו. טוב חברים, אז בואו נפתח את הקופסה ונראה מה יש לנו כאן בפנים. קודם כל חברים, שימו לב איזה קופסה מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מושקעת, כמו שרק טראקסס יודעים לעשות, משקיעים המון בעיצוב. השלט המכונית קודם, אני אומר שהשלט. שיט, המכונית. יאללה, בואי נפתח את המכונית קודם, נוציא אותה החוצה. טוב, חברים. מה שנעשה עכשיו, אני רוצה שניקח את המצלמה, נקרב אותה לפה, תראו את החופה המרשימה הזאת, נרים את החופה ונראה לכם מה יש כאן מתחת למכונית. טוב חברים, אז מה שנעשה עכשיו, ניקח ונפתח את החופה הזאת. אופה. אני חייב להגיד לכם שמאוד מאוד התרשמתי מהגודל של המכונית הזאת מבחוץ, היא לא נראית מאוד גדולה, אבל החופה הזאת היא פשוט ענקית. אז אני ארים אותה עכשיו, נוריד בעדינות את הניילון. בדגש על עדינות. וחבר'ה, שימו לב איזה יופי של חופה. פיאסטה ראלי של טראקסס. בחסות NOS Energy Drink. תראו אפילו איזה יופי. יש פה כאן את הלוגויים של פורד. שימו לב איזה חופה מושקעת, ויש כאן אפילו מאחורה, יש אפילו ספוילר קטן. שימו לב מאחורה איזה יופי הפנסים, אפילו יש פה את כאילו הצינורות פלטה. חופה מאוד מאוד מרשימה ומאוד מאוד מושקעת. אוקיי, טוב, אני רוצה טיפה לדבר איתכם עכשיו על הסוללות ועל המתנים. המכונית הזאת מגיעה עם סוללת 8-4-3000 מיליאמפר מקורית של טראקסס, אבל אין כאן מתן. אתם יכולים לרכוש מתן בנפרד, אתם יכולים לרכוש את המתן המקורי של טראקסס, שמגיע שהוא מתחבר רק למצית, אתם יכולים לקנות גם בתוספת תשלום את הערכה שמסבה את המתן גם לבית, ככה שתוכלו להתאים אותו גם מהבית וגם מהרכב, אתם יכולים לקחת מתן דיגיטלי מהיר שמתאים גם לסוללות ניקל מטל וגם לליטיום, בעתיד אם תרצו לשדרג אז יהיה לכם מתן שהוא מתאים גם לליטיום וגם לסוללות ניקל מטל, ובדרך כלל כל המתנים שהם מתאים לליטיום, אז הסטנדרטים, אז אפשר להשתמש אתם גם להתאים אותם מהבית וגם מהרכב. אתם יכולים לרכוש אצלנו מתן מדגם לקטרון 45 וואט, שהוא יהיה פתרון ממש טוב למכונית הזאת, ואתם יכולים גם לרכוש מתן של הייטק שנקרא X1, שהוא גם יהיה אחלה פתרון למכוניות האלה. תמיד יוצאים מתנים חדשים, דגמים חדשים יותר, אז פשוט תישארו מעודכנים. אם יהיה לכם שאלות בקשר למתן, אני אשמח לעזור לכם, אתם יכולים להתקשר לחנות גם. טוב, אז אני רוצה שתתקרבו טיפה, נתקרב עם המצלמה, ואתם תוכלו להיות יותר מקרוב את כל הפרטים הקטנים שיש במכונית הזאת. אז בואו ניקח את המצלמה ונתקרב לכאן. טוב חברים, אז אחרי שקרבנו את המצלמה, אנחנו יכולים טיפה להסתכל על המכונית יותר מקרוב ולעבור על כל המכלולים שיש לנו כאן. כפי שאתם רואים, המכונית מגיעה עם סוללת 8-4 וולט מקורית של טראקסס, בקיבולת של 3000 מיליאמפר. בקשר למתן הסברתי, המתן לא כלול בערכה הזאת. הסוללה הזאת תספיק לכם בין 10-15 דקות נסיעה, תלוי כמה אתם תלחצו חזק על הגז. הבקר שיש לנו כאן זה בקר מהירות XL5, זה בקר סטנדרטי של מכוניות שיש בהם מנוע פחמים טיטן 12T בדרך כלל. הוא מתאים גם לסוללות ניקל מטל כמו שיש כאן, והוא יכול גם לעבוד עם סוללות ליטיום פולימר שני תאים של 7.4 וולט. המנוע שיש לנו כאן זה המנוע סוס עבודה של טראקסס, שהוכיח את עצמו כבר לאורך המון המון שנים, זה הטיטן 12T, מנוע פחמים בראשט סטנדרטי, מנוע מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד אמין.
פה אתם רואים באמצע את המוט הזה, זה הדרי שפט שמחבר מהגיר של הדיפרנציאל האחורי. אתם רואים פה דרך המוט הזה, הוא מעביר את התנועה לדיפרנציאל המרכזי ולגלגלים הקדמיים, זאת מכונית שהיא 4x4. בתיבה הזאת כאן יושב המקלט, הוא יושב אטום בתוך אתם מגומי שלא ייכנס לו מים, לא אבק ולא לכלוך. הסרבו של העיגול יושב כאן מקדימה, זה סרבו שהוא עמיד למים, הוא לא צוללת, הוא עמיד לטיפות, לרסיסים של מים, דגם 1256. אני לא יודע אם אתם תראו אותו, אבל הוא יושב פה בפנים, לא רואים את זה כל כך טוב דרך המצלמה. מה עוד יש לנו כאן מקדימה? בחלק הקדמי יש לנו פה במפר פגוש שעשוי מפלציף בעובי של אני מעריך משהו כמו 15 מילימטר למנוע זעזועים. יש לנו פה בולמים סטנדרטים של טרקסס שכמו שיש אותם בסלש למשל או במכוניות 1:10 הסטנדרטיות של טרקסס. דרך אגב השלדה הזאת כאן מקדימה היא מאוד מאוד מזכירה את הסלש עם השלדה הנמוכה. בסדר, אני חושב שאפילו אם היא אפילו זהה פה לחלוטין. פה בחלק האחורי בפנים, כאן יושב הגיר של המכונית, הגלגלי שיניים. הבולמים מאחורה הם שונים מהבולמים הקדמיים, מאחורה הם טיפה יותר ארוכים. בחלק האחורי יש לנו פה מין כמו תומך כזה שכשהאוטו נניח קופץ על איזה סלע שהוא לא יתהפך אחורה, זה מין ווילי בר. התושבת של החופה, בגלל שהחופה היא מאוד מאוד גבוהה, בחלק האחורי אז יש לנו פה מין תוספת כזאת בשביל להגביה אותה. הציריות פה הן מפלסטיק, סטנדרטיות של טרקסס. בואו נהפוך טיפה את האוטו. חבר'ה שימו לב, הגלגלים מאוד מאוד מצא חן בעיניי, החתך שלהם, בשרניים, קשיחים קצת, לשטח, כי סך הכל זאת מכונית שהראה לי, גם לכביש, גם לשטח. חבר'ה שימו לב, כמו בהרבה מכוניות של טרקסס, יש לנו פה ידית אחיזה בשביל שיהיה אפשר להרים את המכונית ולקחת אותה בצורה נוחה. השלדה פה חלקה לגמרי, בסדר, עם המון המון חיזוקים. הם עשו פה משולשים חדשים, גם מקדימה וגם מאחורה. אוקיי, עוד מה שאני רוצה לדבר עליו, אני רוצה רגע לפתוח את הקופסה ולראות איזה רכיבים עוד יש בתוך בתוך הערכה שלנו. וואי, איזה יופי, הם עשו את זה פה, את הקופסה נפתחת. יש לנו כאן בפנים שקית אביזרים. אני רואה שיש פה הרבה מאוד חלקים, יש פה קליפסים, אני רואה, יש פה כל מיני ספייסרים לבולמים בשביל שיהיה אפשר להקשיח את הבולמים, לעשות אותם יותר קשים, יותר רכים. מה עוד יש כאן בפנים? כרגיל, כלי העבודה, מפתחות אלן, מפתח צלב. יש לנו כאן חוברת צבעונית של טרקסס, אוקיי? ויש בפנים גם את הסרטוט של כל החלקים. והשלט שמגיע המכונית, הוא מתחבא פה בפנים. אוקיי? זה שלט TQ, שתי ערוצים, סטנדרטי של טרקסס, פשוט ונוח להפעלה. מדג הפעלה בצד. מלמטה מכניסים 4 סוללות, ייתן לכם בערך משהו כמו 12 שעות עבודה, שזה המון. גז, ברקס, ימין, שמאל, פשוט מאוד. בכפתור הזה פה אין צורך לגעת. פה המדג הפעלה שכרגע הוא לא מחובר, הוא לא עובד כי אין סוללות בפנים. זהו, בואו נקפל את הכל, נרכיב את החופה ונסכם את מה שאמרנו. טוב חברים, זאת את הסקירה על המכונית פורד פיאסטה של טרקסס, רלי. חבר'ה, שימו לב עוד פעם איזה מכונית מרשימה, מגניבה, 4x4, מכונית גם לכביש וגם לשטח. בכל שאלה שיש לכם תרימו טלפון לטיסן הקריות, ביוטיוב למעלה תרשמו טיסן הקריות, לחצו על הפעמון למטה, כל פעם שאנחנו מעלים סקירה חדשה אתם תקבלו התראה ישירות אליכם. בפייסבוק אתם יכולים לעקוב אחרינו וגם באינסטגרם. חבר'ה, טיסן הקריות, הבית של טרקסס בישראל, כל החלקים, כל הדגמים, כל המכוניות, הכל במקום אחד. משתמע, תודה רבה.